אז מתי חופרים? עד איזה שעה? עד 10 בלילה. וואו. אנחנו מכאן, בעצם החפירה מתחילה מכאן, ואנחנו עומדים לרדת. אתה תלך פשוט את כל הדרך. בגדול יש פה תקופה מוסלמית, ויש פה רומית, ויש פה הלניסטית, ויש פה עוד ועוד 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 דברים, אבל לא על אחר כך, על גבעתי באתי לדבר. על פי התוכנית, יוקם רכבל ממתחם התחנה הראשונה להר ציון ומשם למרכז קדם בכניסה לשכונת סילואן. הרכבל ישנה באופן בלתי הפיך את קו הרקיע ואת המראה של ירושלים. אנחנו מוקפים כאן במורשת יהודית בת 3,000 שנה.